בלי לדבר. זהו! יא דפקט, תחזור. יאללה, לפה. לאט, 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 לאט. אפשר להתחיל איתך, חמודה. סליחה, אפשר להתחיל איתך לא. איטליה, אני אקח אותך פה לא, לסושייה. אני לא פנויה. לסושייה. אני מזמין אותך לסושייה. לאט, ים דרום. ים דרום, לאט. בעיית קשב וריכוז, לאט. אנחנו נבוא לסושייה, מה? זה נראה כזה מטושטש, אבל בסדר. מה נראה מטושטש? אני רוצה שכאילו תראה את עצמך, איך אתה נוהג. בואי נראה עכשיו. מאיר, תיזהר עם הצד תביא, זהו, תביא. אני לא מקבע, אתה רוצה, תקבע אתה.